טוב, כאן אני ב-MGM Monster Energy, My Monster Gaming. אז כן, אנחנו ערוץ, עכשיו זה הסבר על הערוץ כמו שאתם יודעים. אנחנו ערוץ גיימינג וזמן הקרוב, מחר אני טס לחול, אז לוטן, חבר שלי, שהוא בעצם זה הערוץ של שנינו, עומד לצלם. וכל הערוץ הזה בעצם עובד על רנדום גיימס. בתגובות אתם תגידו לנו איזה משחקים נשחק, וכרגע אנחנו לא עומדים לשחק אף משחק עד שתגידו לנו בתגובות. אז תגידו בתגובות איזה משחקים אתם רוצים, או בסקייפ או משהו, כאילו תגידו בתגובות. משחקי מולטיפלייר ששנינו אפילו יכולים לשחק רק לשתיים, סטיינטס רו, כל מיני דברים כאלה. GTA 5 אנחנו נשחק רק שהוא יצא, ומקווה שאהבתם את האינטרו שלנו. כן, אז הערוץ הוא בעצם על רנדום גיימס, שאתם אומרים לנו איזה משחק לשחק, מיינקראפט, וורלד אוף וורקראפט, וורקראפט, אני מתן לכם את כל הקראפטים, דדפול, אוקטודד, יש לנו המון משחקים שאנחנו באמת רוצים לשחק בהם, רק תגידו. בעצם הרנדום גיימס זה פינה שלי, ללוטן יש את הפינה שלו, אני לא יודע עדיין מה הפינה שלו, ויש רנדום גיימס מולטיפלייר שזה בעצם של שנינו. אז תגידו מולטיפלייר ותגידו סינגל פלייר כדי שאנחנו נוכל גם לשחק בסינגל פלייר וגם לשחק ברנדום גיימס מולטיפלייר. ואני מציע לכם מולטיפלייר למה כי אני ממש משעמם כשאני לבד. אבל אני אשתדל להיות כמה שיותר מצחיק, שתאהבו את הערוץ, תנו סאב ותנו לייק ותנו קומנט. בקיצור תנו קומנט ואתם יכולים לעשות סאבסקרייב אם נתתם קומנט כדי אחר כך לראות שבאמת עשינו את המשחק. אז תנו קומנט בתגובות בלו. כן, הבנתם אותי. סתם עכשיו העתקתי מפיוץ. דם. טוב, אז אני מקווה שתהנו מהערוץ החדש והיפה, שבאמת אני עומד להשקיע עליו מאוד, באמת להשקיע עליו מאוד, ובאמת רוצה שהוא הערוץ יצליח. אז מקווה שנהנתם בסרטון הזה. לייק, קומנט וסאבסקרייב אם אהבתם את הסרטון, תספרו לחברים שלכם ויאללה ביי. אם אהבתם את הערוץ, תספרו לחברים שלכם. אז כן, יאללה ביי. ואם לא הבנתם, השם שלי זה דן, ותקראו לי MGM כי ככה תקראו לי כולם, כל החברים שלי בכל הסרטונים שלי. יאללה ביי.